ליגת הבורסה לניירות ערך. שלום וערב טוב לכם, ברוכים הבאים לאצטדיון טדי, הבית הזמני של הפועל באר שבע, והערב הזה היא מארחת במחזור אמצע השבוע, מחזור ה-15, את מוליכת הטבלה של ליגת הבורסה לניירות ערך, הלוא היא מכבי חיפה שמגיעה לכאן אחרי 8 ניצחונות רצופים. ברק בחר מול האקסיט, יהיה מעניין כאן הערב, חזיזה עם הכדור, זהו רז מאיר כמובן, מקבל בחזרה מצ'רון שרי, רוקביצה ישמח לקבל את הכדור הזה, אבל הוא הייתה מסכל את הניסיון. נטע לוי. הקולציה וז'וזואל לא חוזרים אחורה. שרי בועט מרחוק לרשת החיצונית. וזה בדיוק העניין, הם לא חוזרים תמיד אחורה עם המגנים שלהם. סן מנחם ורז מאיר יכולים לצאת עצמם הרבה פעמים חופשיים באגף, לעשות 2-1, ואז גולדברג לא יודע למי לצאת. חזיזה עם כדור גדול, ונטע לוי לא מצליח לכבוש. יש פה אולי פנדל, זה מה שמכבי חיפה טוענת לנגיעת יד. אפריד אומר להמשיך. הנה ניקיטה רוקביצה הגיע לטדי סוף סוף עם איום ראשון על השער של באר שבע, איום שכמעט מסתיים בגול. והנה הקרן שעולה, וזה הולך לא למסגרת. עוד אקבעה, ג'וש כהן לא שם, ועוד כדור מטייל שם. פעמיים שמלי בררו. בררו יכול להפקיע. שון גולדברג מוציא את ההתקפה של באר שבע. עובר יפה את נטע לוי, עדיין גולדברג. עכשיו הקולצה. אחד על אחד מול רז מאיר. זה כדור גדול, וזה 1-0 של הפועל באר שבע. יוספי מגלגל מול הרשת החשופה, ובאר שבע חוגגת בטדי שער ראשון בערב הזה. איזה הגבהה גדולה של ג'וזואה. אבו פני. חזיזה. עם הקפאה גדולה, ורוקביצה נופל, האם הוא מוכשל? יש שם נגיעה רגל ברגל, נצטרך לראות עם משך שלה. הנה ההזדמנות של חזיזה, זווית קשה, הוא מפספס את המסגרת. הנה חזיזה, וזה יהיה 1-1, כן! 1-1! יניק וילצחוט בנגיעה הראשונה שלו, וזה שער עצמי של וואיטה. מכבי חיפה חוזרת, ואיזה חילוף בינגו עושה ברק בחר. הכדור הזה לא נכנס אם זה לא פוגע בתא, וילצחוט פגע רע מאוד בכדור. אבל ז'וזואה מאבד את הכדור ויכול לסבך את באר שבע. שרי. זה יהיה הכרטיס הצהוב, וז'וזואה לא ישחק בסיבוב חטא של גביע המדינה נגד מכבי תל אביב. מכבי חיפה סיימה עד עכשיו בסך הכל בתיקו אחד העונה. הוא מחפש את הצהוב השני, ז'וזואה מחפש את הצהוב השני. הנה הוא קיבל אותו, הוא קיבל אותו. זה כרטיס צהוב מוזמן, מה שנקרא. הוא לא מתווכח, הוא לא רוצה להראות שהוא מרוצה מהמהלך. בוודאי, פריד נהנה, נותן עוד הזדמנות גם לבאר שבע. תראה את המעבר הזה של קלטינס. האם באר שבע תנצח את המשחק הזה? אוי, קלטינס מבזבז את ההזדמנות, ותם ונשלם לו המשחק. 1-1, חלוקת נקודות בין הפועל באר שבע למכבי חיפה, וכמו שאמרנו, יש מנצחת אחת בערב הזה, קוראים לה מכבי תל אביב.